דברים אמיתיים. רגע, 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 רגע. לא, שיהיה ברור. שנייה. דברים אמיתיים. שנייה. רגע. בסדר. בגבר אמיתי יש שפם, שזה יהיה ברור. ואנחנו עכשיו יוצאים למלחמה, ואנחנו נלחם על החופש שלנו, כי אני לא מבין למה רק בחורות יכולות ללכת בקיץ עם שמלה שבאה לרוח ככה למטה למנוש. למה לגבר אסור? למה אנחנו צריכים להזיע בביצים? למה? מה שאנחנו נעשה היום... כן. אל תעשו את זה בבית, מה שאני עושה עכשיו. בעיקרון... זה מאכל של אם אתה רעב ובא לך כזה משהו זריז וחם, ואני יודע שאתה עכשיו קצת ככה... שנינו חזרנו לכלא, הביתה. כן. אז אתה יודע, אנחנו רוצים קצת לשפר את התנאים שלנו, שיהיה לנו יותר נעים בסביבה החדשה שלנו. אני לא מבין. אנחנו מכירים בחורה, מתחתנים איתה, הופכים אותה לאישה, ואז מתחילים רק לריב איתה, ולריב איתה, ולריב איתה. אם זה עם אישה שאני אוהב אותה, אני כן נאמן. בהגעת הנוסעת, אתה לא נאמן. אני כן נאמן. התקשרתי לאשר, הוא אמר לי... זה אחלה חג. בואנה, אתה לחצן. שלמה, בינתיים תפתח לי את המלח ורסק עגבניות אחד. שמעי, אנחנו צריכים שיהיה לנו פה מים, שלמה. מים. תקלף לי עוד כמה שנשום, שלמה. אני? כן. עגבניה, עגבניה, שלמה, במקרר, תביא עגבניה מהר, יאללה. נעלבתי. מה זה לחצן? בלי אומרות, בלי כלום, רק תאכל גבינה, תהיה בריא. ואני רוצה עכשיו... מה שאישה צריכה זה רק אצבע. רק אצבע. שנוגעת בעדינות, יפה, אצבע כזאת, זה מספיק לאישה, היא לא צריכה יותר מזה כלום. יפה מאוד, כן. אהבתי את זה. מה זה הבלגן הזה? מה זה ה... די כבר, סיק זה את השכל. אל תשקר. אל תשקר. תקריא את זה בקול. אוריון. איי? אתה אולי מישהו שם לך חיישן. אני אוהב אותך רק הזה. רגע, יש לי טלפון. נצלח לי רק. למה שקר? אה? ההבדל ביני לבינך זה שאני מאמין ואתה לא מאמין. אני אוהב אותך כזה. זה אולפן הקלטות? בואנה, אתה לחצן. אין לך אמונה. סליחה. הלו. כן. מה, אנחנו צריכים שיהיה לנו פה מים. מה אתה אומר? עזבו הכל פה. בוא, בוא. בוא תיכנס, בוא. אז תיכנס, בוא תיכנס, בוא. אז תיכנס, בוא, בוא. בוא, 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 בוא. אז תיכנס. אבל אם היה לך אמונה למה שירים שלך, הם לא עכשיו ברדיו. פה יש עוד מעט שוטר שאמור לעצור אותי. לך, תעשה עם זה משהו. היום ניצלתי. בום, בום, בלי, אני... מה פתאום בום בום? אני מלך. זהו, חשבנו שזה לא יגיע. למה השירים שלך לא ברדיו? תסביר לי. משהו קשה. קשה? אני חי בשנתי, אוכל מה שבישלתי, נכון? רגע. לא לכלום. המים. המים, כן. לא, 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 שלמה, אני שמעתי, זה טוב. הוא השקיע בי כסף. מה זה, יש פה מוזיקאים? כאילו, שירים עושים פה מוזיקה? כן, היום בשירותים עם כל המערכות הדיגיטליות, דיגיטליות, דיגיטליות, כל האלקטרוניקה הזה. שלמה, איזה. לך, תעשה עם זה משהו. אפשר ללכת לים גם. בחוץ, שלמה, אקוסטית אמנם. תראה, אבל היום אשתי עושה פה... הופעה! תגידי, אני חתיך? הלו! כן, מה עם התקליט החדש? הלו! תשמע, אנחנו קבענו ב-8 בבוקר, עכשיו כבר... תן לי לראות, עכשיו יותר מ-8 בבוקר. מה זה משנה? אמרתי, תשב! רואי, רואי! מה המספר שלי? ואלה הכותרות. היום? דוחפים עד לכאן דוחפים. להקת טלי בירנברג ולהקתה מילאו את משבצת יום שלישי ב-9 אמש. כן, איזה שיר של אריק איינשטיין? אה? איזה שיר של אריק איינשטיין? ברק היה מוכן, והחל לתדריך כל חבר להקה בנפרד בקשר למיקומו על הבמה. אה? אל תסתכל עליי ככה, תענה לי. בסדר, מה אתה רוצה? מה בסדר? אתה לא מאמין, אין לך אמונה. אתה קטן אמונה. ואם אני כזה, מה אתה יכול לעשות? אתה יכול לעזור לי בזה? בוא תעזור לי, למה אתה יורד? אתה יודע איפה אנחנו נהיה עוד חודשיים? אתה לא מבין שאנחנו כבר, אנחנו כבר צוות. אתה לא מבין את זה? אנחנו צוות עבודה, אנחנו צוות טנקים. אתה נהג ואני על הצריח. או שאני מכוון את ה... אתה מכוון את ה... את ה... זה, ואני לוחץ על הכפתור להוציא את הפצצה.
הבנת? טען קשר. משהו כזה. טוב, יאללה, קבל את המצלמה.